אלוהים היום וחבוריך זכות רבי שמעון בר יוחאי תגן בעדכם אמן ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון צדיק ואמרתם כל לחי רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל לחי רבי שמעון צדיק איש אלוקים קדוש הוא אשרי עין רתו לב חכם ישכיל פיהו אדוננו בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי אמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון צדיק חי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי ואמרתם כל אחד רבי שמעון בר יוחאי זכותו תגן עלינו אמן אני אשיר שירה לכבוד ראש מטרה חכם גדול בתורה רבי שלום מפרגן חכם גדול בתורה רבי שלום מפרגן שמתו הטהורה שלום מפרגן גן עדן מסתרה בזכות ושלום מפרגן נבקש ולא אלוה ישלח את משיחנו בזכות הרב מורנו רבי שלום מפרגן בזכות הרב מורנו רבי שלום מפרגן קבלו את כבוד קדושת הרב רבי יעקב ישראל מפרגן בכבוד אני מבקש מכולם לשבת ולהיות בשקט לשמוע את כל דברי הרב באמת להפנים לתוך הלב להפנים כי אתם תצאו פה היום עם הרבה ישועות להקשיב שלום רבי דוד היקר השם ישמרך ויחייך טוב, מברך, השם אשר ירצו נעשה בציור של התורה והנרגיע, שיברך אתכם בעזרת השם, זכו לאור גדול. נמצאים ימים ספורים ימטרה דרבנן, ועוד ימטרה דרבנן, ועוד ימטרה דרבנן, ונכנסנו ליום הדין. כי ביום הזה יכפר עליכם, לטהר אתכם, כל חטאיכם, פני השם טהרו. יום הכיפורים הוא יום מקודש. יום הכיפורים הוא יום אחד בשנה, לא שניים ולא שלושה ולא שבעה ולא שמונה כמו חנוכה. יום אחד בשנה. פורים כפורים. יום פורים שותים יין, שמחים, צוהלים, רוקדים. אבל יום הכיפורים שותים הרבה יינות ופסמים של תורה, תפילה, ירשו השם בהימצאו, קראו בהיותו קרוב, שומעים להשם יתברך, מתחננים על נפשם עם ישראל. אל כל צרה אשר קיימת היא הופכת מצרה לאותיות רצה, שנאמר רצה השם לתפילתי. והקדוש ברוך הוא מקבל את תפילת עם ישראל באהבה למען שמו באהבה. אין לך בעם ישראל רשעים, יש לך שערים. יש כאלה טועים, והרשעים הופכים להיות שערים. כמו שאמר, יעקב אבינו לבניו, כל אחד ואחד ייכנס משער מסוים, שלא יהיו ביחד. למה? כי זה עם מול מצרים, ספרי אחרא, נבישה וכו'. אבל קחו מזמרת הארץ. כותב רב נחמן מברסלב, קחו מזמרת הארץ, קחו מהניגון של ארץ ישראל.
כשאדם מנגן את אמרותיו הקדושות בארץ ישראל, זוכה לעלות הנשמה שלו כמו מקווה דנורה, כמו שהמקווה עכשיו הנשמה שלו טבלה, במקווה דנורה בשמיים, וחזר לארץ. והנה אנו מגיעים, בכל יום ויום, מרדכי הקדוש, צאן שושן הבירה, התהלך, הולך לפני חצר בית אנשים, זו השכינה. בודק, לדעת מה קורה, מה שלום, מה השלום שם, מה שלום אסתר, מה קורה, מה יעשה בה, האם יש גאולה טובה, יש גאולה קשה, האם יהיה עוד מלחמות השנה או לא, או יהיה שלום, לא יהיה שלום, יהיה פלישתים, פלסטינאים, יהיה פה, ערפאת, מערפאת, לא משנה. כל מאן דהבה הווה, ומה שעכשיו, עיקר עכשיו למעשה זו התחלה חדשה. בכל יום ויום אדם חוזר, אין נשמתו דומה לשאתמול. אותה נשמה מתלבשת בעוד מלכות, ועוד לבוש, ועוד לבוש, ועוד לבוש, ועוד לבוש. והנשמה מתלבשת בכל יום. תארו לעצמכם עכשיו אדם הולך לחנות פסמים, אבל אחד שיש לו רק בושם אחד, מוכר רק פסמים, סוג, אני יודע, סוג מסוים, שמות לא מבין, לא משהו. נכנס אותו אדם יצא עם ריח אחד, אבל אדם יש לו מלא פסמים, כל אישה נכנסת עושה על עצמה ככה, כל מיני. האדם יצא מסכן, יגיד לו, איפה היית? עכשיו זה אתה פעם היית פה ופה, כל מיני פסמים, כל מיני ריחות. כשאדם נכנס ליום הכיפורים, כל הריחות הלא טובים שהיו בו, שפעם הוא היה שם, פה ופה וכו', כל הריחות הלא טובים מתנגזים ממנו באלפית השנייה. ואף אחד לא מזהה, לא מריח. לא. רק הצדיקים מהירים ואומרים, וואי, תראה איזה נשמה יש לו, זה מואר, זה מה עשית היום? איזה מעשה טוב עשית היום? האם עשתה עם מעשה טוב? מה יגיד? לא, פשוט. אבל שמעתי שמי שמקבע עליו קצת להיות יותר טוב במידות, לא לשקר, לא לעשות דברים אחרים לא טובים, להיות לא קפדן וכו', זוכה לדברים הרבה. והזכות היא גדולה מאוד לאדם ששומר פיו ולשונו, שומר מצרות נפשו. דעו לכם שאדם שלא מדבר, זוכה לדברים הרבה לא פשוטים. אבל כיוון שהיום יום הכיפורים מתקרב, ואנחנו לפני חתימה, וזה לא פשוט עם ישראל, מה אנחנו חפצים כל עם ישראל? מה? שמה יהיה? שתהיה חתימה טובה, פתקה טובה, שתהיה מה שנקרא שתית, כל אחד יצא חדש. אומנם אין כל חדש תחת השמש, אבל אצל השם יתברך, חדשים בקרוב באו. כולם ברוך השם, כולם לבושים, לבנים, הולכים לבית הכנסת, נכנסים ביום הכיפורים, בערב שבת יהי רצון. עכשיו, מה יעשה הקדוש ברוך הוא? עשה נס. השנה הזאת היה יום רביעי ראש השנה, חמישי ראש השנה, כן? נמצא שיום חמישי, שישי ראש השנה, נשארו גם שבת. נהיה 3 ימים מקודשים, ואנשים רק אכלו. אחד אמר לי, כבוד הרב, השתגעתי כבר, אני רק אוכל. הנה דגים, הנה עופות, הנה בשר, הנה סלטים, כל היום. אמרתי לו, אבל זה בסדר, עוד יומיים ירד, ככה, בסדר, לאט. אבל תחשוב כמה אתה צרכת נשמות במאכלים שלך. מאכלים אותיות מלאכים. כי מלאכיו, כי מאכליו, כי מאוכליו, עוונו יישא כביכול, ואוכליו עוונו יישא, כי מאכליו, כי מלאכיו יצווה לך, לשמורך בכל דרכיך. איזה דרכיך? בדרך שאתה אוכל, דרך הקנה והוושט עובר קיבה, מעיים וכו', שם לשמורך מכל אלה הלא טובים. למה? כי יש ניצוצות במאכלים. אדם אוכל, יש בהם ניצוצות. אדם שועד את עצמו במים, יש בזה ניצוצות. אדם נמצא כאן עכשיו, יש חיידקים מעלינו, מה אתם אומרים? האמינו לי שיש. לא, אני אומר, כולם אומרים, ידוע. אם יש, אז סימנך שגם הם נמצאים במאכלים. ואתה אוכל בלי כוונה. לא אכלת עכשיו חיידקים? אדם יכול להגיד, הוא לא אוכל חיידקים? אמרנו את זה כמה פעמים, נמשיך לומר את זה. כשאדם נמצא בעין החלון, הוא רואה כזה סימן של השמש, ממש, איזושהי הערה כזאת, אבל ממש מלא כאלה, חוטים כאלה, מה הוא עושה? הוא זז רוורס. יבולדי כל החדר ככה, אל תזוז. רק פה אתה מזהה, פה אתה לא מזהה. לכן כשאומרים לאדם, לך תיבדק, לא, אני מעדיף לא לדעת, אבל לא. אבל זה מציאות נכונה. כשהקדוש ברוך הוא
רוצה להחתים את האדם לאלתר